אני אפילו הבאתי את הדעה שלך. אבל בסוף היא אמרה שהפרק היה יותר טוב בלעדיך. אני לא אמרתי את זה. זה מוקלט. חזקוש לא פה. עובדים טוב יותר. וואו. אני בשוק. חזקוש, מעבר לזה שהוא חבר טוב, הוא בן אדם נפלא. זה נכון. והוא מיותר בפודקאסט. נכון. הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו, הפסקת פרסומות. פאנל פודקאסט על תעשיית הפרסום. הפסקת פרסומות, תודה שהצטרפתם אלינו הפרק ה-29. אנחנו פאנל פודקאסט על כל מה שקורה בתעשיית הפרסום והשיווק, כחלק מרשת הפודקאסטים של רדיו 103 FM. והשבוע, שנת תשפ"א מתקרבת אלינו בצעדי ענק. מה כבר אפשר לצפות משנה שמתחרדת עם השפעה? ננסה קצת למצוא חדשות טובות וקמפיינים טובים לרגל השנה החדשה. וגם, בהפסקת הפרסומות מבשרים לנו שהחיים הם לא פרסומת. אנחנו כאן כדי לבשר למפרסמים שהפרסומות הם לא החיים. יחד ננסה להתמודד עם התופעה שמנסה לשבור את הקיר הרביעי. בין השאר שמרית, תנסה לשבור את הקיר רביעי ואולי תגיע לשידור. נבדה שחזקו ששורון ואילה סלמון יהיו כאן בפרק הזה. אני תמיר זוהר, ועכשיו הפסקת פרסומות. איזה יופי של הגשה, הגשה באמת. כן? תודה. הגשה שחיבר. תודה רבה. כן, אנחנו צריכים להפסיק להחמיא לו על ההגשות כל פעם. אבל למרות שהן טובות, לא. זה הדבר הכי שהוא עושה פה, אבל הוא עושה את זה מצוין. תודה רבה. הפעם גם תצלם אותנו, כן? אל תשכח. עכשיו אני גם על תקן הצלם. אני אתעד את מה שקורה פה. כי אילה, יפה, מאוד מעניין. חבר'ה, השבוע ירו טיל עלינו מתימן. לא, זה לא סתם כאילו רציתי להזכיר. אבל הקלות בה, הדברים נעלמים. כן, הם נשכחים. כאילו, מי זוכר את זה? זה ישן, זה old news כאילו. וזה פסיכי שאנחנו, שזה נורמלי. רציתי לשאול אתכם, כשהגעתם למשרד פרסום חדש, כמה זמן נגיד עשו לכם חפיפה? מה? לא עכשיו בתור כאילו. לא עושים חפיפה. לא בדיוק. לא חפיפה, אבל ישבו איתך על הכוחות, זה, הסבירו לך על הכל זמן. שתי דקות. כשלפני משרד פרסום, הגעתם לארומה. מה ישרת אותך? לעבוד בזה. להגיד הרבה? מנסה להבין סדר גודל של כמה זמן זכור לכם. כשעבדתי במקדונלדס בגיל 15, אמרו לי פה הקפואים, פה הצ'יפס, זה 7 דקות, זה 8 דקות. וזה לא טעים. ושחררו אותך? וזהו? כן, לא היה איתי איזה מישהו עליי לבדוק מה. כי זה היה אולי בשטחים. אז זהו, אז בדרך כלל, עושים חפיפה, זה, אני נגיד הייתי בקפה ג'ו, עשו לי שבועיים חפיפה, כל מיני דברים כאלה. איך הגענו למצב? עכשיו, באמת אני שואלת. הבנת לאן אני חותרת? בדיוק, איך הגענו למצב שעומד לבוא שר ביטחון, שאין לו מושג בעבודה שלו, והרחובות לא נשרפים פה ולא עולים באש, איך? לא יודעת, שאלה ששאלתי. תודה לניסים משאל, תודה רבה. שמחתי להעלות את הנושא הזה. תודה ניסים, זה לא הפודקאסט הזה. אם הממשלה תיפול עכשיו, לא אכפת לה. שכל הממשלה תיפול, היא תשמע. חברים, אנחנו נדבר על זה. תשאירו את הדיון הזה לאבא שלי ביום שישי. בואו נתקדם. יאללה, קדימה. למטרה שלשמה הפודקאסט הזה הוקם. בסדר? בבקשה, הנושא המרכזי. יאללה. ועכשיו הנושא המרכזי. תראו, יש הרבה קמפיינים וקמפייני חג ורוח חג, וכולנו רוצים לדבר על החג ומבצעי חג, כל חג חג חג, ואנחנו מבצעי חג. הדרך הנוחה והקלה עבורנו הייתה לדבר על הקמפיינים הרגילים של החג, אבל חשבנו לעשות משהו אחר בתקופה הקשה הזאת, קצת על החדשות הטובות, קצת על הקמפיינים עם משמעות, קמפיינים של עמותות, ארגונים חברתיים, דברים טובים. למה כולם מסתכלים עליי כאילו זה לא עבריף? זה ממש עבריף. לא, סתם מסתכלים עליי. מצוין, דאגתי, תודה רבה. בקיצור, בואו נפרגן למגזר השלישי, לפרובונואים, לעמותות, לארגונים הטובים והיפים. באנו לפרגן? באנו לפרגן, גם להרוס אם רוצים. אני מרגישה שחזקוש טעון. חס וחלילה. בגלל הבדיחה המטומטמת הזאת. לא, כי הוא לא היה שבוע, הוא לא היה שבוע שבע, הוא רוצה... נכון, הוא לא רוצה לפרגן גם. אז חזקוש, בוא... שיש לי מלא פרגונים. בבקשה. יאללה. עם שק של פרגונים. שק הפרגון. יאללה. אני חושב, קודם כל, אני חושב שכל אחד מאיתנו יסכים פה, כאנשי קריאיטיב, שקמפיינים של פרו בונו ועמותות, זה כאילו הדבר שאנחנו מחכים לו, כי זה משהו עם נשמה. זה לא רק בוא נמכור ביטוחים וזה חטיף. הכל בינתן שהתזרים עובד חלק, ואז זה בסדר גם. כמובן. אתה כמנכ״ל אומר את זה, אבל אני כשכיר רוב שנותיי ועצמאי, כשאני מקבל את זה, ויש לי כרגע על השולחן, לא פיזית, על השולחן פה, על השולחן בבית, יש לי כל מיני בריפים כאלה,
וזה באמת ממלא, זה באמת ממלא, ומעבר לזה שזה עושה לך טוב, אתה יודע שאתה עושה טוב לאחרים, ויש כל כך הרבה דרכים לעשות את זה בצורה יפה, את הקמפיינים של העמותות, אבל לא מספיק אנשים יודעים איך לעשות את זה בצורה באמת בולטת. ויש לי, עוד לפני שאני אתן דוגמאות, חשוב לי לשאול אתכם, מה לדעתכם הופך קמפיינים של עמותות, פרובון או חגים או לא חגים, למשהו שהוא יוצר בולטות, ושהוא באמת טוב. מעניין. כי זה קצת מוזר לשפוט קמפיינים כאלה. זה לא כוח לכל דבר המעניין. בדיוק, לא, אבל זה גם מאוד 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 תלוי מי העמותה, כי יש צער בעלי חיים, ויש לתת, ו... אז בוא נדבר על חגים. אנחנו עכשיו על חגים. אז אני יצא לי לעשות כל מיני קמפיינים כאלה, אני לא אגיד ספציפית עמותות, כאילו אני יכולה לדבר על דברים חברתיים באופן כללי, שכאילו... מותר, אני מאשר. לצורך העניין, שעבדתי על, עם עמותת אנוש, כאילו, זה, אוקיי. עמותה, לא משנה, זה דוגמה, זה מעניין. ללקוח הייתה משרד. כן, ואנחנו עשינו, עשיתי איתם בתוך דיבור, עשיתי איתם שלוש שנים, שלושה קמפיינים. אז מה הופך את זה? כמו כל קמפיין אחר. אני לא רואה, שוני בדבר הזה, וההפך, בגלל שהעמותות הרבה פעמים באות עם פחות כסף, אז צריך לייצר את הדבר הזה שהוא בולט מעצם הרעיון, או מעצם ה... זאת אומרת, צריך עוד יותר להילחם על זה. יודעים מה, אני אחדל טיפה את השאלה. אתם עוקבים אחרי וואי, ה... זה נהיה פאנל חדש. לא, זה מעניין, לא, כי... כן, כן, זה... אני שמתי לב שכשיש את הדבר הזה, אני מאוד בודק כמה תרומות נכנסו. בדיוק. כמה טלפונים הגיעו, ואתה אומר, המרכזיה שלנו קרסה, וכל הדברים האלה, וזה עושה לך טוב. כי אתה לא בודק את הדברים האלה בדרך כלל, אולי אתה כן כמנכ״ל ניב. לא, אבל זה... למה? זה דווקא, אילה אמרה משהו נכון. זה כמו מותג, מוצר לכל דבר ועניין. יש הנעה לפעולה. אתה מוכר משהו, גם אם בסוף יש לו ערך, אם אתה רוצה תרומה בשביל ארוחה, זה עדיין אתה צריך לעבוד כדי שבן אדם ירים את הטלפון ויעשה את זה. אני מאז הקמפיין של להקשיבי בקולי, שהוצאנו ב-2021, נשים הפסיקו להירצח, שזה דבר שהוא... נכון. באמת לא הייתי משערת. לא, אבל האמת, משהו דווקא מעניין בקטע, זה בגלל שזה באמת היה קמפיין מאוד בולט מבחינת כאילו הרעיון וההדהוד של זה אחר כך וזה. אני עוד מנהלת של העמוד בפייסבוק. אשכרה. כן, ואני לפני... יכול להזיר אותך כזה? זה מה... לא, כי אני פתחתי, כאילו זה אני... אז אני מקבלת מדי פעם זה, ולפני איזה חודש פנתה שם מישהי, ואני התחלתי להתכתב איתה וכזה, עזרתי לה לנסות להבין מה היא עושה וזה, וזה דבר מטורף, זה כאילו אחרי 3-4 שנים, אז כאילו... זה עדיין כאילו בראש שלך. כן, זה עדיין... זה מהמם שעשית. זה הפתיע אותי שכאילו לא פונה לאחת העמותות שזה, והיא פונה דווקא לזה, אז אני חושבת שבסוף זה כמו כל קמפיין, כאילו בסוף זה הרעיון. אז אפרופו רעיון, יש לי, כשעבדתי בליאו ברנט, היה להם איזשהו רצף של כמה קמפיינים כאלה, של חגים ותרומות, מה זה יפים, אני חייב לדבר עליהם. אחד הקמפיינים, דיברתם על לתת, אני מניח שכולנו ראינו את הקמפיין שיצא השבוע ללתת. למי שלא ראה, רואים זוג, גבר על מדים ואישה שהם מגיעים עם הרכב לאנשהו, ומתחילים לדבר, אתה תצא, לא את תצאי, אין מצב שאני יוצא, נו, ככה אני לא יוצא, אין מצב, אין מצב, מתווכחים טיפה עד שהגבר יוצא ככה עם מבט כזה, כאילו שפוף, כנוע, כנוע, יוצא החוצה, לוקח ארגז של לתת מאיזה מישהו שהעניק לו וחוזר לאוטו, ופתאום יש לך איזה מין, אפילו קצת טיפה רועד לי הכל לדבר על זה, כי אני מאוד אוהב שיודעים לתת את הזווית העכשווית לקמפיין. בגלל ששנה אחרי שנה, חג אחרי חג, מדברים על אנשים נזקקים ואלה שצריכים תרומות, ואם זה, אנחנו כרגע מדברים על לתת, אבל יש לנו גם את יום המאבק באלימות נגד נשים, כמו שדיברת מקודם, ויום הזה ויום הזה. אז כל פעם צריך למצוא את הזווית. ואם השנה הזווית היא, תדעו לכם שהלוחמים הגיבורים שלנו, שאנחנו רואים אותם וסומכים עליהם, פתאום הם צריכים אתכם. כן. כי כן. בחיים האמיתיים הם בני אדם וחלקם כן. גם נזקקים אפילו. לא, זה ממש... זה גם הלוחמים וגם אנשים צעירים, כי היא מגלמת בדיוק. גם איזה דמות כזאת, כזה נראית בורגנית כזאת. כן, מאוד... לא מישהו שהיית מצפה ממנה. הם מזדהה איתם, זה ממש אמיתי כן. כזה. אני רוצה לא לקחת אתכם לזווית אחרת. של... זה היה קמפיין מאוד יפה גם בעיניי. אוילה אמרה על המקום התקציבי, כי הרבה פעמים עמותות הן גם נתפסות כיותר סחיות, הן לא יכולות לדבר בצורה יותר נועזת, יש מותגים שיכולים לדבר בצורה יותר נועזת, הן צריכים להיות ממלכתיים, וגם התקציב מאוד מאתגר. חל הסרטן. וחל הסרטן. אופה, ידעתי. נכון. היא דוגמה מטורפת לעמותה שעושה דבר שמותגים הכי נועזים לא מעלים על דעתם בוא, אני לעשות. אני רק שבוע שעבר גיליתי מי הקימה. מי? זוהר יעקובסון. בטח. לא ידעתי. לא ידעתי. לא ידעתי, כי הבת שלה,
בת שעה נפטרה מסרטן. כן, וואלה. וכן, זה העמותה שהיא, מה, זה אחת העמותות הכי מטורפות בארץ. אז עושים עבודה פרסומית ושיווקית מטורפת. אז אפרופו זה, אני לא הייתי בפרק הקודם, אז אני מרשה לעצמי ככה לחפור. התחלתי לדבר על לתת, התחלתי להגיד שעבדתי בליאו ברנט, אז ראינו מה עשו השנה לתת, לפני 3 שנים, משהו כזה, אם אני זוכר נכון, יזמו בליאו ברנט, לדעתי זה היה רעיון של עמי אלו, שהיה סמנכ"ל קריאיטיב שם, חיבור עם פורד. איך קשור לתת לרכב פורד? הם עלו על זה שחסרים להם הרבה אנשים שיגיעו ויקחו את הארגזים האלה לבתים. אתם מכירים את הימים האלה של כאילו לשנע, בדיוק לשנע. ואז אמרו, אוקיי, יש אנשים שמגיעים לעשות נסיעות מבחן, בואו נהפוך את הנסיעת מבחן לנסיעת מבחן שכולה טוב, הם קראו לזה פורד גוד. ובעצם כל בן אדם, הם הזמינו אנשים לבוא לראות את מגוון הרכבים שלהם ביום או שבוע כאלה מדויקים, וכל מי שבא לעשות נסיעת מבחן, מקבל מפה וחבילה, ולפה אתה נוסע. זה קצת כמו הרעיון עם לאומי והסטודנטים, כי הוא לקחת איזשהו משאב שזה, ולתעל אותו לטובת משהו. נכון, וזה אפרופו המגניב, כאילו זה לא אותה רמה של חלה סרטן, אבל זה יצירתיות, קריאיטיביות, שאתה לאו דווקא מצפה מ... אני חושב שזה כן הרמה. זו זווית מגניבה של... כי אני גם... השבוע עלה איזה קמפיין של קפה אליט עם עמותת רקפת. ראיתם במקרה? ראיתי. שזאת הזווית, זה השילוב הזה של מותג ועמותה, כי הרבה פעמים בחגים אנחנו רואים רק את העמותה. לתת עושה קמפיין. אז הרבה פעמים, וזה מה שקרה לאליט לטעמי, זה יוצא קצת ציני. כאילו, כי מה הקפה אליט? עמותת רקפת היא עמותה שלא הכרתי, אז חקרתי, אז אולי הם הצליחו, לא יודע. אבל חקרתי, זו עמותה שמתעסקת בבדידות, חרדה חברתית, בדגש על נוער אבל. והיא מציעה כל מיני דרכים להתמודדויות. אז קפה אליט אמרו, אוקיי, קפה קטן, חיבור גדול, וקפה אליט מחויבת לצמצום תופעת הבדידות בישראל, באמצעות חיבור בין אנשים על כוס קפה. לא יודע, לפעמים החיבור בין מותג לעמותה, במקרה הזה לפחות הוא מרגיש לי קצת מעולת, והשאלה היא, האם עמותה צריכה להיות עמותה, רקפת, עושים קמפיין, אנחנו עושים קמפיין בעצמנו, או שהם באמת צריכים את הגב הזה של קפה אליט. לא יודע מי משרת את מי, האם זה נכון או לא נכון, אבל לי זה היה כזה... שזה יכול מאוד, בסוף זה גם עניין של תקציב הרבה, זאת אומרת, שבא מותג כמו אליט ושם כסף. אני הרגשתי כמוך שזה טיפה צועק מדי אליט, כאילו קפה. נכון. כאילו זה היה מאוד האדום הזה שלהם והפונטים שלהם, ובוא, זה לא הרגיש בעיניי חיבור מספיק טוב. האם זה משהו שהוא פסול? ברור שזה בסדר. מה זה בסדר? כל הקטע של מותגים גדולים זה שיהיה להם את היכולת ואת האמצעים להקדיש מהמדיות שלהם, ומהכסף שלהם, מהתקציב שלהם בשביל עמותות, זה כאילו זה מבורך וזה סבבה. לפעמים זה לא מספיק קריאטיבי, לפעמים זה מרגיש קצת כזה... הסיפור של פורד הוא נדיר, הוא מושלם, יושב בול כאילו. נכון. ויש עוד סיפור של מישהו שנמצא בפאנל הזה, של חזקו, שעשה בזמנו עם ברייק ב-13 ו-12, נכון? אני מדייק. עם החושך, עם משהו. אתה מדבר על הברייק שכולו לאלימות נגד נשים? נכון. כן, אני לא רואה את זה כאות... זה גם שילוב של מדיה, דיברתם על שווי מדיה, בעצם הגופי תקשורת במקרה הזה נתנו את המדיה, עבור מטרה חברתית בסופו של דבר. מה שעשינו זה שפנינו להמון מותגים, והשתלטנו על ברייק פרסמות שלם, שכל הפרסמות שם התחילו כפרסמות רגילות של עזריאלי, ושל יונדאי, ושל מימון ישיר, ושל... אולי אני ממציא כמה מותגים שלא היו שם, אני כבר לא זוכר. מתחיל רגיל, ואז פתאום מקבל טוויסט אלים כלפי נשים. כזה הרכב המיני שנכנס... זה היה לפני שנה, שנתיים. שלוש שנים, 21. כן, אבל המטרה הייתה שהצופה פתאום יגיד, מה שמעתי? כן. כאילו, מה? שהצופה יגיד כזה פאק, ותמיד זה מגיע, תמיד נסגר כשזאת השגרה בבית, גם דוח חנייה עלול להוביל לאלימות, גם ארוחה משפחתית עלולה להוביל לאלימות, כל פעם משהו אחר. וזה תמיד מפנה עם הטלפון של ויצו, וזה היה מין ברייק שלם, שכולו באמת המותגים הקדישו, וזה התחיל פרסומת שלהם, והפעם זה היה אמיץ, בגלל שהמותגים, אשכרה כאילו הופכים את הפרסומת שלהם לאלימה. זה לא השפה שלהם. כן, זה לא השפה שלהם. ממש ככה, וזה משהו אמיץ, וזה ממש יפה שהם תרמו את הכסף ואת המוצר שלהם לטובת הדבר. וגם זה לא בחגים. מאוד יפה. רגילים לשמוע עמותות רק בחגים, אבל זה לא עמותה, כן.
טוב, אני רוצה לספר על משהו שאנחנו עשינו. לרוב אנחנו לא עושים את זה כאן, אבל אני חושב שזו הזדמנות. אחרי 29 פעמיות, לנצל את הבמה. אם ראש הממשלה עושה. איזה צנועים אתם, כאלה ענבים. אבל הוא הרים לפני זה לחזקוש, ועכשיו הוא ירים. עכשיו אני ארים לעצמי. תראו, אחת הבעיות בכל מה שקשור לאומנה, לתחום האומנה בישראל, ולילדים ונוער בסיכון, זה שאסור להראות אותם. יש הרבה מאוד סיפורים. חשבתי חיות ואלוהים, כי היה לי... כן, הכל בסדר. לא, ילדים. ילדים ונוער בסיכון, יש הרבה עניינים מול משרדי הרווחה, והרבה מאוד פעמים זה הולך לכתבות גוולד כאלה, בידיעות, אתם מכירים אותם, רואים איזה תמונת אילוסטרציה של ילד מטושטש, נורא משהו כאילו דרקי ואפל וקודר, שהוא לא שם את הדברים הטובים של משפחות האומנה, של משפחתונים, של הדברים האלה בפרונט, אלא רק את ה... צער והבעיות והטשטוש הזה שהוא נורא, הוא באמת נורא. הוא לא שם את המציאות. נכון. אנחנו מלווים את אור שלום, שזה ארגון ללא מטרות רווח שמטפל בילדים ונוער בסיכון, שהוצאו מביתיהם ועוברים למשפחתונים או למשפחות אומנה של אור שלום. ואנחנו עושים להם קמפיין AI, בעצם אנחנו עוברים על הדבר הזה שאי אפשר להראות ילדים, באמצעות דמיון, מציאות ילד מדמיין, מציאות אלטרנטיבית, בעזרת אור שלום, והכל קורה ב-AI. כל הפרסונות מאלף ועטפי ב-AI, מהפוטג'ים, קריינות, מוזיקה. אבל יש הצדקה, כי זו המציאות שכן אתה יכול להראות. רגע, זה ילדים שאתם שאלתם אותם משהו, כאילו זה... הם הכתיבו כאילו? אלו הם הילדים, פרימו חם של הילדים, של ילדי הרווחה. הטקסט מבוסס על טקסטים שיש באתר, שאנחנו מכירים כבר מהפוסטים שאנחנו כותבים, מהדברים האלה. זיקקנו את זה למין טקסט שילד אומר בקולו, אבל זה לא באמת קולו, וזה לא באמת תמונה שלו, וזה לא שום דבר, זה מבוסס על המחשבות והדברים שאנחנו מכירים מהליווי של אור שלום, וזה יוצא בשבוע הבא. זה עתיד לצאת. ואני חושף את זה כאן. לראשונה. בפודקאסט. ואתה תשים בקהילה את הסרטון? בוודאי. חייב לשים בקהילה. גם חזקוש הוציאה שלפני השבוע פרסומת ב-AI. לתורת הדבורים. נכון. כן. יפה. אין על AI, זה העתיד, AI. AI זה העתיד. AI זה כבר העבר, חברים. אני חייב עוד דוגמה אחרונה, היא פשוט סופר מגניבה, ודיברתי על ליאו ברנט. היא לא תהיה אחרונה, אבל אין בעיה. היא לא תהיה, אוקיי. אמרנו ש-AI זה העתיד. אמרנו ש-AI זה העתיד, זוכרים ש-NFT היה העתיד? אנשים התחילו לזה. לקנות תמונות של קוף. תמונות של קופים. בליאו ברנט... גם פה אני לא סגור אם זה רעיון של אורן בן נעים, אבל נגיד שזה אורן בן נעים, כי הוא ניהל את זה לפחות. אין על אורן. אין על אורן. אז תודה, כן. הוא עשה קמפיין לזקנים, קשישים, שאין להם, אני לא אוהב שאנשים לא אוהבים להגיד זקנים. אני לא אכפת לי. אני אוהב להגיד זקנים, זו אחלה מילה, זו מילה מאוד יפה. ויש הרבה אנשים זקנים שאין להם איך לשלם את חשבונות החשמל בחורף, אתם מכירים את ה... זה לא קלישה, זו המציאות. אז עשו איזשהו קמפיין, תרומה, באמת, באפס שקלים, כאילו ממש עלה כלום. ציירו תמונות של קופים. קופים, מקור, יעני. הקופים שאתם מכירים, כאילו הדמויות של ה-NFT, דמויות שלהם כזה רועדים מקור, ועם סוודרים וזה, ורועדים מקור, ואמרו, בואו תקבלו קצת צועה לנשמה, תקנו את התמונות האלה. אני לא יודע אם אני אוהב את זה. אז זהו, היה בזה משהו כזה, רגע, אתם אומרים על הזקנים שהם קופים, כאילו... כן, מוזר קצת. אבל בסוף, זה... זה עשה רע שיחסית ברשת בקהילות האלה, שלחו את זה להרבה קהילות של חובבי NFT וכאלה, וזה איכשהו גם הגיע למאיה ורטיימר, והיא לא בתשלום, היא התלהבה מזה בטירוף, ושיתפה איזה אצלה, והיא מכונת עוקבים, והיו המון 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 תרומות, ששוב, זה לא תרומות, זה כאילו הבן אדם קנה את ה... כן, רק שעכשיו באמת הכסף שלהם מתרסק על רצפת האינטרנט. לגמרי, אבל שוב, זה נתן תרומות, וזה אחלה רעיון, אמיץ, מגניב. חבר'ה, אני הכנתי לכם הפתעה. וואי, לא. וואו. כל מי שרוצה לצלם, זה הזמן. אני מתפשט. סתם לא. אני ידעתי שהולך להיות לנו דיון... אתם באמת הולכים לצלם את זה? כולם מצלמים אותך. אני הצלמה שלי גרועה, אני לא. אני ידעתי שהולך להיות דיון קצת... בסוף הוא היה יותר ענייני, פחות קומי, אז אמרתי, אני רוצה לעשות לכם שעשועון. כליל. וואו. אני קורא לשעשועון... שם של עמותה או שיר של פאר טאסי. וואו. ככה אני קורא לשעשועון. אגב, למי שלא יודע, יש בישראל כ-38,000 שירים של פאר טאסי. אמרו, לא, יש לו 4 אלבומים. כ-38,000 עמותות רשומות. אז אני הכנתי לכם פינה, אני ממש קצרה, אני אשאל, אני אתן לכם שם, אתם תגידו לי, האם זה שם של עמותה
אהבתי את הבינה. יאללה, בהצלחה. מעניין. זה תותח, חבר'ה. אני גם מאוד תחרותי, אני כאילו ממש אתבאס אם אני לא יודע. אם אתה לא תדע, אני אתן לך. השם הראשון של העמותה, או שיר של פאר טסי, הוא אבא במ. עמותה. פאר טסי. עמותה. תמיר, גם אתה יכול להשתתף. שיר? וזוהי עמותה. די! אני פרגנתי לחז כשהוא לא היה פרק קודם. השם הבא הוא גדולה מהחיים. שיר. שיר, פאר טסי. יפה מאוד. זהו שיר של פאר טסי, זה היה קל. השם הבא הוא תקוותי. עמותה. שיר. וזוהי עמותה. השם הבא הוא העולם המתוקן. עמותה. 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 שיר של ביי! למה הקשבתי לכם? השם הבא זה עוד רגע נגמר, הוא אבא לכולם. שיר של מוקי. זה פאר טסי. אילה? אוף, אני כבר מפחדת לי, אני אפס. תגידי. אבא לכולם? כן. עמותה. נכון, אילה צודקת. אילה מובילה, אילה מובילה. אני מובילה בשאלה הספציפית הזאת. השם הבא הוא העיר החדשה שלי. זה שלמה ארצי בכלל. זה שיר. לא, זה פאר טסי. שיר, שיר. וזהו פאר טסי. השם הבא הוא אחרי הנצח. אוי, זה שיר, אני יכולה לבכות רק מפאר טסי. מה? את יודעת? מכירה את השיר? אוקיי, זהו שיר, נכון. השם הבא הוא תשוקה למטרה. וואו, אני מקווה שזה לא שם של כלום. עמותה, עמותה. עמותה. והשם האחרון לתוכנית שלנו, שעשועון, הוא 6 מיליון לבבות. טוב, זהו עמותה. של השואה משהו. עמותה לשואה. וזוהי עמותה. עמותת שואה. אתם יודעים שאני גיליתי שקודם כל, כל הכבוד. כל הכבוד על הנה. תודה רבה, תודה. וואי, אני רק חייבת להגיד אנקדוטה, זה מזכיר לי פעם שהייתי בחי בלילה, הייתי כתבת שטח, אז הלכתי לאיקאה ועשיתי חידון לאנשים, אם זה ציטוט של יאיר לפיד או מה הקטלון שלו. זה מוכר. כן, זה יצא, זה יצא אחרי זה. יפה מאוד. אני גיליתי שיש עמותת גיימינג בישראל, עמותה. לא התאחדות, עמותת הגיימינג. זה כל כך קשה למצוא עמותות, אם תשימו לב, כל העמותות ששמתי לכם הם או באלף או בתף, כי הבנתי. עשיתי זה, ולא הייתי מוכן ל... הבנתי. מאוד אהבתי את הפינה. תודה רבה. זה בכלל דיון שתרם למען העשייה החברתית בישראל. עצם הדיון, אתם צריכים להיות גאים בעצמכם. ולמה אני אומר את זה? כי תכף אתם הולכים לחזור לרפש שלכם ולדברים הלא טובים שאתם אומרים בדרך כלל. אז זה המצפון שלנו נקי, לקראת הפינה הבאה, עושים פרסומות. ועכשיו, עושים פרסומות. עכשיו אנחנו חוזרים להיות הגועל נפש שאנחנו, הרגילים, המסריחים מכסף, סליחה, אלה שאוהבים למכור מוצרים מיותרים. ובמסגרת הפינה אנחנו הולכים לגלות לכם, מאזינות ומאזינים, שהחיים הם לא פרסומת. לא נכון. חברים, אולי לא שמתם לב עד עכשיו, אבל החיים של כולנו הם לא פרסומת. ותמיד הפסיק הוא שם. האם אתם מכירים, האם עשיתם, הכנתם פרסומות שבהם החיים הם לא פרסומות? בוודאי, בוודאי, אבל אנחנו עושים את זה כי יש לאחרונה מין טרנד כזה של פרסומות של החיים הם לא פרסומות. כן, פרסומת של הרלב"ד עם הילד שמבקש מההורים. אומרים לנו, החיים הם לא פרסומות, אנחנו יודעים. אוקיי, ניב. בסדר, אין בעיה. שימו לב, עשיתי פה אפקטים מיוחדים, תהיו מוכנים. האפקטים הם אחר כך, אבל... באתם שופע בהפתעות. זה מתחיל עכשיו, הנה האפקט. זה אפקט מגעיל. איזה כיף לשתות קפה. לפתוח את הבוקר עם הכוס שאת אוהבת. לשים בהילוך איתי מים חמים, וחלב מוקצף בדיוק במידה. לשבת בנחת במרפסת המטופחת שלך, עם הנוף עוצר הנשימה לוואדי, שלא קיים בשום מקום שאפשר לחיות בו כרגע בישראל. הכל מדהים. אבל, בגלל שהחיים הם לא פרסומת, אל תשכחי שעוד 2 דקות תרוצי לשירותים כי יהיה לך קקי. קקי מהסוג הזה, שאם השירותים תפוסים הלך עלייך, כי זה מה שקפה עושה בבוקר. קקי. זה פשוט משהו ביולוגי כזה, וזה אחלה, וכולנו סבבה עם זה. שתו קפה בבוקר, זה יעשה לכם טוב. וקקי. יפה. וואו. את זה לא אומרים לנו, וזה נכון. יפה. דיון על העמותות, וזה תראה לכם את זה. כן, אני זרתי. משיחה כל כך, כל כך נעלה. חבר'ה, אין דבר רע בקקי. נכון. זה בסדר. יש גם עמותות שעוסקות בקקי. אני רוצה שתדעו שאני עושה את הקקי שלי לפני הקפה. אוקיי, תודה רבה. אני עושה אותו בתוך הקפה. תודה, תודה. חלטתי להיות ממש זבל היום. אבל לא קקי.
החיים הם לא פרסומת, אבל פרסומות זה לגמרי החיים. מכללת ACC תרצה גרנות מזמינה אתכם לבוא ללמוד איך כותבים פרסומות. כי אם תמשיכו לכתוב פרסומות שמתחילות כמו פרסומות ואז נשברות והופכות לפרסומות אחרות, גם המציאות תישבר לכם ותבינו שזה לא מקורי ולא חדשני בשום צורה ואופן. כי אף אחד לא אומר לעצמו, וואו, חשבתי שזו פרסומת, אבל מסתבר, תחזיקו חזק, שמדובר בכלל בפרסומת. אז בואו גם אתם ללמוד קריאיטיב בתרצה גרנות. רק 3 דקות הליכה מתחנת רכבת תל אביב השלום. כי רק רכבת ישראל מגיעה לכל מקום בכל מצב. רכבת ישראל איתכם בכל דרך. הבנתם מה עשיתי לכם? שיחקתי לכם בראש. אני משוחקת בראש. אני שיחקתי לכם. זה אינספשן, אינספשן. זהו. אילה, אני חושב שעכשיו תורך. אז אני חושבת שחזקוש עזר לי להכריע. ידעתי שאת רוצה שהוא יהיה כדי לבחור. כדי לבחור, לבחור. בבקשה אילה. אז אני עשיתי פרסומת לפרסומת, על הקריאיטיב. חדש בענף, פרסומות מז'אנר החיים הם לא פרסומת. ועכשיו במבצע שני פרזנטורים יפים מדי על סט שיער תבדל עליו משש בבוקר, תאורה מחמיאה ואיפור טבעי שמדגיש את הנתונים הטבעיים של הפרזנטורים היפים מדי, שיספרו לנו באופן משכנע את מה שאף פעם לא חשדנו בו, החיים הם לא פרסומת. ועכשיו, מבצע על הקריאיטיב, החיים הם לא פרסומת בדגם חדש, החיים הם גם לא תוכנית כבקשתך, החיים הם גם לא שחור ולבן, ועוד אמירות כאלה שלא אומרות הרבה ואפשר לעשות מהן קמפיין. אז בפעם הבאה שאתם באים לכתוב שהחיים הם לא פרסומת ואתם יושבים בחדר ישיבות עד 8 בערב מחכים לוולט ומנסים לפצח את הבריף לחגים במקום לעוף הביתה, תזכרו, החיים הם גם לא פיקניק. יפה, החיים הם גם לא משחק ילדים. נכון, אבל אם זה הפסיקו, חשוב לי שידעו, לא הפסיקו, הלוואי שיפסיקו, הלוואי. זה נכון, מה זה משחק? איזה אנשים טובי לב אנחנו היום. היה לי גם עוד אחד שנכנס בהלוואות, אבל אמרתי אני אלך עם הקו של חיית. תשמרי אותו לשבוע הבא. לשבוע הבא. אה, בגלל זה התחלת היום את הדיון כבר לשבוע הבא בקבוצה, הבנתם? אני לא הבנתי, אבל... אוקיי! לעוד דברים שקרו השבוע ולא דווחו עד עכשיו... היינו נוקבים היום על ה... גילה, אני באמצע הנחיה. סליחה, תנחה, סליחה. לעוד דברים שקרו השבוע ולא דיווחנו עליהם עד עכשיו, המבזק. ועכשיו, המבזק. פעם היית שואל? אני הפסקתי לשאול אתכם, כי אתם לא עונים לי. המבזק. למה? אני תמיד עניתי, ועניתי בהתלהבות גם. תודה רבה. המבזק. חבר'ה, אני רוצה כוכבית לפני המבזק. שמתם לב שבפייסבוק פתאום כולם צועקים? כאילו נהיה שכותבים פוסט, זה בבולד כזה גדול. נכון. זה מרגיש כאילו כולם צועקים בפייסבוק. מה זאת אומרת? זה קיים הרבה זמן. אני... אבל למה? מתי התקנת? מה? זה לא קיים הרבה זמן. יש את האושה במשל וצועק. זה לא קיים הרבה זמן. זה בלי קשר, הוא מדבר על דברים אחרים, אילה, תתחברי אלינו. חזקוש, לא היית בתוכנית הקודמת, אתה רוצה לתת לנו איזה מבזק קטן? וואו, וואו. יש לי כמה, בואו נתחיל רגע לדבר. אתם מכירים את הפורטל לינקדין? מה? הפורטל הזה. כן, בטח, בטח. אני חייב להגיד לכם ש באמת לאנשי פרסום, זה קצת כמו הפייסבוק של 2012-13, שזה היה כזה מקום שיו, אני יכול לכתוב הרבה דברים, ומלא אנשים יאהבו את זה ויראו את זה. הרי אז צמחו כל כך הרבה אנשי קריאיטיב, הם נהיו פתאום כזה אושיות, פייסבוק, כל מיני יותם זימרי ופתחי וליאור נויפלד וכאלה שנהיו. למה אתה מרגיש שזה קורה בלינקדין? אני מרגיש שזה קורה בלינקדין, כי יצא ממש שבוע שעבר, אני לא יודע איך לקרוא לזה, מין מדד כזה של 50 היוזרים הבולטים בלינקדין ישראל. בן אדם בשם גל מור, שאני לא יודע בדיוק מה הרקע שלו. לשעבר השם האמיתי שלו גם. גל מור הוא ארט כזה. לא, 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 הוא מייסד חורים ברשת. נכון, נכון. אז בקיצור הוא לקח, וכשאתה מסתכל על השמות שם, חוץ מי המקום ראשון, אתם יכולים לנחש, אתם לא... יוסף חדד. יפה! מה? איך אתה יודע? ראיתי את המדד. אוקיי. יוסף חדד ראי. יוסף מדד. יוסף מדד, כמובן. אז יוסף מדד במקום הראשון, יש גם ציון ומספר עוקבים וכאלה, אבל מקום שני, זה מישהו בשם מיכאל שפיר, איש שיווק, עם 24,000 עוקבים. אני לא רוצה להיות במדד. זה הכל. עכשיו... יכול להיות שאתה לא רוצה להיות במדד, אבל... כלום, באינסטגרם זה שום דבר, 24,000 עוקבים. נכון. לי יש 24,000 עוקבים באינסטגרם. אז זה היופי, בלינקדין באמת מאפשרים, עושים כבוד למילים, מה שהיה פעם כאילו בפייסבוק, אנשים כותבים שם, אנשים מאוד מפרגנים, ואנשים כותבים שם תכנים, שיכולים לעניין, יכולים לא לעניין, לפעמים סחי מדי, אבל אנשים כותבים על המקצוע שלהם. כן. וזה כאילו, ולפעמים זה מעניין, אני רואה שם הרבה תורים מעניינים, ואני חייב להגיד גם שאני בכלל רציתי מלכתחילה להמליץ על מישהי שאחרי זה גיליתי שהיא מקום 17 במדד הזה.
שזה גם יפה, שוב, זה עשירייה שנייה, קוראים לה בר רחמים, יש לה בסך הכל 14,000 עוקבים, יש את UX/UI, ויש לה קורס לינקדין לעסקים ולעצמאים. היא בעצם מלמדת עסקים ועצמאים, איך להוציא תוכן יותר טוב ויותר בולט בלינקדין, ואני מאוד ממליץ על הקורס הזה, בלי שעשיתי אותו, פשוט כי אני עוקב אחרי התכנים שלה, והיא מאוד מעניינת, והיא מאוד שוברת מיתוסים, והיא מאוד מראה הרבה מאוד כלים, ואני אוהב להמליץ על אנשים. תעקוב גם לעקוב, אתם תעקבו. תעקבו באמת. אני בפירוש עקוב. אני לא עקוב, יש לי משהו אנטי נגד הרשת הזאת, אני מדי פעם נכנס אליה, ותמיד יש לי מלא נוטיפיקיישנס. נכון. אתה מקבל חברויות מאנשים מהודו וכל... אבל אתה יודע, זה חלק מהעניין שם, הלינקדין זה מין, איך זה נקרא? בסדר, אחי, אבל זה לא כיף שם. קודם כל, הבעיה הכי גדולה בלינקדין זה המחיר שלו. לא כיף שם, אין שם תמונות בביקיני, אין שם זה. נכון, אין שם אקוסיות. זה מרגיש לי לחכמים יותר ממני, ולא בא לי להיות שם. אבל חכמים יותר ממך, חכמים יותר ממך הם גם עשירים יותר ממך, ולכן הם קל לקוחות. לא בהכרח. לא בהכרח. תקשים יותר. לא בהכרח. אתה צודק. חבר'ה, אני רוצה לספר לכם, זה מבזקון ממש קטן, כי ראיתי אותו במקרה, פרסום חמוד של עיריית תל אביב, לאחד הקאנטרים האזוריים בעיר. יש תמונה, דמיינו. אני יודע על מה אתה מדבר, מאוד יפה. מדהים. עם הג'ודו, כן? כן, והרכב, הכי בקטנה בעולם. יש תמונה של ספורטאים אולימפיים ישראלים, כל מיני, אלה שזכו עכשיו באולימפיאדה, ומעל כתוב, כל מדליה מתחילה בחוג. מאוד יפה. וזה מדהים, וזה קטן. זה גם הבחורה, הג'ודוקה, היא אמרה שכאילו היא בטעות, הגיעה למתנס, כי זה מה שהיה, ברח לי השם שלה. זה באמת ככה, זה באמת ככה. אלוף בג'ודו היה בחוג ג'ודו, הוא היה כזה ילד בג'ודו. אני הייתי בחוג וכולנו רואים לאן זה מגיע. אז בוא נגיד, כל מדליה מתחילה בחוג, אבל לא כל חוג מסתיים במדליה. לא כל אחד מתאים לחוג. בדיוק. אבל הופעתי עם מיכל ינאי, כידוע לכם, זה מגלגל אותנו אחורה וזה גם משהו. מורוזובסקי, תעשה את זה, עכשיו זה המבזק שלי. אל תקשי עליו, אילה, בבקשה. אנחנו מעללים את יניב מורוזובסקי פה בכל פרק, ופתאום את הופכת אותו לצלם. הוא בנוסף, הוא רב מעללים ופעלים. רב מעללים, כן. אז אני רוצה לשאול אתכם, מה הישראלים הכי שונים? כאילו, מה... ערבים. אוקיי. כרעיון, כאילו, מה אנחנו הכי לא אוהבים? שדופקים אותן. יפה, אוקיי, מתקרב. כן, להיות פריירים. ראשי ממשלה. יש, יש. מדהים, ידעתי שזה יהיה בדיוק ייקח שניים. אני טוב במשימות. לא הייתי מגיע לזה. איך באמת, אני שואלת את הפאנל החכם הזה, איך התרבות שמבוססת באופן כאילו חוצה מגזרים, חוצה איזה, על העיקרון הזה שלא לצאת פריירים, הם הפריירים הכי גדולים לצורך העניין בכל מדינות ה-OECD, פחות או יותר במה שקשור ליוקר המחיה. נכון. איך, תסבירו לי את זה. איך? אני חושבת שאנחנו מנתבים את כל ה... דחף שלנו לא לצאת פריירים, ללא לעקוף בכביש, ללא זה, שלא יעקפו אותי, שלא יעקפו אותי. על בתור. הדברים היומיומיים. בזוטות, בזוטות. כן, על אחד על השני, במקום על המהות של הדברים, שבאמת לא נצא פריירים, ובכך אנחנו יוצאים עוד יותר פריירים, כי מילא לא היה אכפת לנו מזה. אילה זה המבזק, את רק גם אכפת לנו, אז לרגע יש הקדמה למבזק. אוקיי. אוקיי. ולמה בעצם אני מדברת על כל זה? כי לצורך העניין, שבוע שעבר אני יצאתי נוגה ניר נאמן, ואני אמשיך בקו הזה. עכשיו יש קטע חדש, ניר ברקת מקדם חוק, הוא נכנע לכימונאים, והוא מקדם עכשיו זה, להוריד את החובה של הסימון מחירים בסופר. שמעתם על זה? לא. יפה, אז הולך לשנות לנו את החיים, ולא שמעתם על זה. לא יהיה יותר מחירים על כל מוצר כנהוג היום, יהיה בפריסה דיגיטלית את המחירים. זה מה שצפוי עכשיו, מה שיכול לאפשר לרשת עכשיו לבוא ולהגיד, טוב, בשעה 7 יש לי תנועה בחנות, אני בום, מעלה את כל המחירים של המדף לצורך העניין. כן, וזה הולך לדפוק אותנו אחוז שילינג, אפשר גם להגיש על זה תלונה, וכזה להגיד את דעתנו בכל מיני תפסים אינטרנטים כזה, מי יספר אותנו לא יודעת. אז אני במסגרת זה רוצה להמליץ על שני דברים במבזק. אחד, אני רוצה להמליץ על כתב הצרכנות גל קלוג, קולוג, שהוא כתב צרכנות בלתי תלוי, הוא באינסטגרם, מפרסם המון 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 תכנים, וכל מיני חושף תשתיקים והטריקים של כל הרשתות הגדולות, ואיך הם עושות עלינו סיבוב. ודרכו אני גיליתי מיזם שנקרא החישוק, שזה בעצם תנועה, איזושהי מיזם אזרחי, שנועד להוזיל את סל הקניות בשביל לטובתנו, ומוכרים שם מלא מלא מוצרי מזווה, כל מה שיכול להיות קשור במזווה, כרגע הם כל הזמן מתרחבים, ומוסיפים עוד ועוד ועוד מוצרים,
מוצרים. אני הזמנתי מהם, מאוד מאוד נהניתי, ואני מאוד ממליצה, אז זה המבזק שלי להיום, לא להיות פריירים במקומות שחשוב. מה שנוגה ניר נאמן יצא? וואו, צרכנות נבונה. איזה יופי, מדהים. אז אגב צרכנות, אני לא יודע אם תסיים לב, אני מאוד אוהב את המותג פפסי, ואני מדבר עליו מעט לעט, אז אני בקצרה אספר, גם כמותג וגם כמוצר, אני אוהב פפסי. פפסי מקס, באמת? לא, לא, לא. וגם כאג'נדה. וגם כאג'נדה, אני אוהב את זה, זה. אז הם עשו מהלך ממש חמוד, אני מפרגן למרן פחמן מקריאיטיב פרסט, כי ראיתי אותו מעלה את זה, מהלך של פפסי, שהם אומרים תמיד שפיצה באה הכי טוב, שיש לידה פפסי קרה. אז פפסי עשו מהלך שנקרא Chase Your Pizza, וזה פעלולנים אמיתיים, שרדפו אחרי שליחים של פיצה, הם ראו שליחים של פיצה ברחוב, זו הייתה המטרה שלהם, והם רדפו אחריהם, הגיעו לפתח הדלת עם השליח, והגישו מתנה, פפסי מקס, שנקראת פפסי זירו. למרות שכאילו אנשים לא הזמינו. כן, לא קשור. הם, יכול להיות שבן אדם הזמין, אבל הם רדפו אחרי השליח. כאג'נדה. כאג'נדה להביא. והסרטונים הם אדירים, וזה מעולה. זה גובל בעמותה. זה גובל בפעילות של עמותת פפסי. אפשר לתבוע אותם על זה, אבל זה מגניב. מבזק מהמם, מרגש, מצמרר, עם ניצוצות. ואתם יודעים מה אני אומר בכל תוכנית, חבל. חבל ששמרית לא שמעה. אולי התפוצצה מביפר, בואו נודה בזה, לכל אחד יש את השמרית הקטנה שלו. חס ושלום. אולי היא איבדה קצת משהו ברגל, וזה עשה לה איזה משהו קטן. בכל מקרה... היא תמיד עם סימלה, אין איפה לשים את הביפר. כן, היא לא... זהו. היא גם לא איתו, אז היא מתעכבת. ואם זה בסדר מבחינתכם, אז אנחנו מחכים לשמרית. ועכשיו... מחכים לשמרית. מה יש לנו בחיים? איי, שמרית, שמרית. בוא נעד שלפעם אולי צריך להגיד מי זאת. שמרית, סמנכ"לית השיווק. לא, כי תמיד קורה שמחכים, יושבים עם פרזנטציה, כולם בחדר, ואז יש את השיחות המביכות האלה על מזג האוויר. נכון. אז זה השלב הזה בתוכנית. עד ששמרית סמנכ"לית השיווק שלנו תגיע. היא סמנכ"לית השיווק אגב רק שלנו, רק של הפודקאסט הזה, של התוכנית הזאת, לא של כל התחנה, ספציפית שלנו. ספציפית שלנו. אז תגיד, עד שהיא תגיע, פשוט ילד אמרה מקודם על עם ישראל. חי, ברוך השם, כן. על הדברים שאנחנו... קרה השבוע משהו מאוד מרגש שאני רוצה לדבר עליו, ועל מה שבא בעקבותיו. בטח ראיתם את הבחור שפרסם בפשפשוק רכב, הוא נאלץ לעזוב את הבית שלו, יצא לכם. לעבור לגור ברכב. כן, זה היה מאוד ויראלי. הוא גם כתב כל כך יפה, הוא נהיה נשמע ממש בעולם אינטליגנט. מה הסיפור? אני לא יודע. אז הסיפור הוא כזה, זה פשוט שותף על ידי הרבה אנשים. הוא כתב שהוא נאלץ בנסיבות אישיות לעזוב את הבית שלו ולעבור לגור ברכב. הבעיה שאין לו רכב. למה אתה צוחק? לא, יש פה איזה פאנץ'. והוא אמר, אתם תצחיקו עליי, והנה, הנה, הנה. לבושתך. אבל הוא באמת אמר. הנה, הנה, היה מצחיק. זה היה מצחיק. בבקשה. בקיצור, הוא אמר, אני באמת צריך את העזרה שלכם, למצוא רכב שמתאים לתנאי תשלום שאני יכול לתת כרגע, אני חייב משהו אמין, בלה בלה בלה. המון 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 תגובות של אנשים באמת מקסימים, זה כאילו באמת לעבור על התגובות ולבכות. אנשים שאומרים לו, תשמע, יש לי יחידת דיור, אתה יכול לקבל אותה להיות בחינם עד מתי שתסתדר. תשמע, אני יש לי, ברגע שתשיג רכב, יש לי, אני יכול לעשות לך מערכות סטריאו לרכב, שיהיה לך הגברה, אני יכול לעשות לך טיפול 10,000 בכלום, אני יכול לעשות לך, אני יועצת פיננסית, אני יכולה לעזור לך רגע לחשוב עליו. בדיחות בראש, אני מצטער. בקיצור, הרבה דברים, ואז פתאום התחיל הגל, אחרי שזה נהיה כזה ויראלי. עם ישראל, אין על העם שלנו. אז זהו, אז מעבר לזה, הגיעו האנשים מהעסקים הקטנים שכבר רואים שנתנו לו הכל, ואז כזה, שמע, אני גם יכול לתת לך אותו בחינם, יש לי מוסך, א', א', זה, אני יכול לתת לך. אני יש לי קרפים, תבואו. עכשיו כבר ברור שכבר נתנו לו הכל, ואז אני נתקלתי בתגובה, חבר שלח לי, אלעד גרין, חבר שלי ושל אילה. חבר טוב. הוא שאלה, בן אדם, אין על התגובה הזאת, אני מאמן דייטינג לגברים. אני רוצה להעניק לך מספר מפגשים עבור עזרה למצוא את האהבה הבאה שלך, או אפילו תחילה רק אוזן קשבת לשמוע מה עובר עליך. הוסיף לו בעיה לחיים. וואו, איזה רכיבה. אשמח לעזור, אני כאן בשבילך והכל בחינם. איזה מתוק. בוא, אני אהפוך אותך לאמן פיתוי, ככה אם חסר לך ככה. זה מה שאיש שהולך לגור באוטו, אך זה אמצעי. עכשיו היה צריך. ברור. גר באוטו, מה הוא צריך? תגיד לו שאנחנו מוכנים לארח אותו בפודקאסט שלנו, עושים פרסומות בחינם, ואפילו לתת לו מקום. אז עכשיו אנחנו נעלה אותו. וואי. אלעד, אני מוכנת שאני לא קיבלתי את זה גם. פעם היית גם משקיע בי בתוכן מהאינטרנט. וואו, יפה, מאוד. רוצה לפנות פה על הלב שלך. מאמין שפוסט בשוק רכב. איזה מזל ששברית לא הגיע, זה מאוד יצחיק אותי. אגב, רכב.
רכב, אם כבר דיברתם על רכב, אני, משהו מטריד אותי. יש, עולם הרכב נתפס על איזה הוק שהמשיך שנים, שנקרא ימי מחירות. ימי מחירות ביונדאי. קודם כל, אני עליתי עליכם, הימי מחירות האלה הם כל השנה. הם 365 ימי מחירות, שזה בעצם שנת מחירות. וחוץ מזה, מה זה בכלל המונח הזה? כאילו, אם אני נכנס לסוכנות של מזדה ויגידו לי, תשמע, היום זה לא ימי מחירות, היום רק מדברים על הרכב, תבוא בימי המחירות ותקנה את הרכב. אז די, אני עליתי עליכם, אני מרגיש שרק אני, אגב, אני מרגיש שאף אחד לא קנה את זה. כל הפרסומות בטלוויזיה אומרות, ימי מחירות ב. זה גם תמיד כל כך שקוף. זה כל כך שקוף, כאילו, לא שקוף כאילו שאתם מנסים לעבוד עלינו. כן, כן. זה משהו שאני חרש, אני חרש לדבר הזה, הוא נכנס מאוזן אחת יוצא. בדיוק כשהייתי בדרך לפה, שמעתי ברדיו, סוזוקי חוגגת 40 שנים בישראל. ימי מחירות. מזל טוב. מזל טוב, כן. אוקיי, סבבה, הוא קרלס. ואני אמשיך אותך. מה, כולנו ברכב? אני אמשיך אותך, אני מרגישה שניתה לי תת פינה בשמרית, שאני אקרא לה, אני לא מנסה למסד פה פינה מתחת מחוץ לגבולות ההסכמה שלנו, אבל אני זורקת פה את זה, אני אקרא לה לא בכוח. זה פינה שבה אני מתייחסת לכל מיני קופי וקריאיטיב שזה. זה מה ש... אוקיי. בדומה לאי פארמה, אם אתם זוכרים, לפני שני פרקים, שחיתו לי על חיתולים למבוגרים את הקופי המבריק, חגיגת ספיגה באי פארמה. אז אני רוצה לציין את הקמפיין לחגים של שחל, אם במקרה יצא לכם לשמוע, זה עכשיו ברדיו. הם הלכו, הם אמרו, שחל, זה לחצני מצוקה, שירות חירום לאומי. כן, מתקינים אותם בבתים של מבוגרים, ואפשר ללחוץ. 60, זקנים. כן, נזעקים אליך הזה. אז הם אמרו, טוב, מה נעשה? וזה בקמפיין חגים. הם החליטו שהם מוכרים את שחל בתור מתנה לחגים להורים. עוד פעם, וואי, מעולה. עוד פעם סרוויס, עוד פעם זה. תתנו להם את מה שהם באמת רוצים. לחצן מצוקה של שחל, ובמבצע יש גם לחצן נוסף. עכשיו באמת, זה שובר את כל מה שאני מכירה על בני אדם. אני חושבת שזאת המתנה הכי מדקת והכי מבאסת שאפשר לתת למישהו לחג, זה לתת לו לחצן מצוקה, כי זה ממש הכרה בזה שהוא צריך לחצן מצוקה, אבל הם היו... איזה כיף אפשר... אמא שלי ממש רמזה לי שהיא רוצה עציץ. אבל אתם יודעים שהם יכלו להשתמל. לא, היא באמת רוצה לחצן מצוקה של שחל כמתנה לחג. תגידי, הפרזנטור היה שחל חסון? לא, אבל הם יכלו להשתמש בראשי התיבות בתור שי חמוד לחגים. כן, איזה מתנה הכי מבאסת קיבלתם פעם? זכור לכם מתנה ממש מבאסת? דפיברילטור. תקנו להורים שלכם דפיברילטור לחג. אנחנו לא משפחה שמביאה מתנות. אז אולי השנה תיתן להם, תיתן להם איזה שחל. או שחלה. אני יכולה לספר... אני בעצם לא אספר את זה, מה, אני הולכת לגמור פה את המשפחה שלי? לא. לא, אל תספרי, תספרי אחרי זה בקריאה. גמרת אותם כבר פה, בפודקאסט הזה. איזה מזל ששמרית מתקרבת בצד העיניים. אולפן, איזה מזל. היא והביפר. טוב, חברים, לא נעים לי להגיד לכם. חבר'ה, פרק הבא זה פרק 30. ואני לא אהיה בו. ואתה לא תהיה בו. נכון, אני לא תהיה בו. אני רוצה רגע, פתאום קופץ לי פה פוש, בגרופים ובעיתות, כך ויכוח סתמי על חנייה במרכז ירושלים, מסתיים בתקיפה אלימה. זה בדיוק מתחבר לעניין הפריירים במקומות הלא נכון. מתחבר בתוכנית. חברים, תאספו את עצמם. יכול להיות שזה היה ימי מחירות מיוחדים. אולי סתם ימי מחירות אפילו. בדיוק. עד כאן דברנו לפרק זה. הפרק הבא הוא באמת הפרק 30. אנחנו מחכים לכם עם המון הפתעות. ודברים מדהימים שאנחנו עוד לא יודעים מה הם, אבל... אני חושבת שזה הגיע הזמן ללידה בלייב. זה יהיה כנראה לידה בלייב. תודה רבה, חברי הפאנל, ליב דשא, אלה סלמון וחסקו שישורון, תודה רבה לכם. תודה לתמיר זוהר. תודה רבה לכם, ותודה מיוחדת לאיש רב האשכולות, יניב אורוזובסקי. באמת, וכמובן גם למיכל קדוש. ולכן צעד שלא פה, זה כמה היא מוכשרת. היא בדובאי. היא לא פה, ובכל זאת זה יצולם. הכל יצולם ויעלה, ולכל צוות רדיו 103 FM. לכל הפרקים, לכל 29 הפרקים, חפשו אותנו באתר. ובאפליקציה של רדיו 103 FM ובכל אפליקציות הפודקאסטים, ותודה לכם, תודה לכולם, נתראה כאן, תודה לתמיר ולקדוש ברוך, תודה רבה, לא בהכרח בסדר הזה ולמוסד גם, ונתראה בשבוע אני בפרק הבא לא יהיה, אמרת, אמרת, שמענו, דברו עליי דברים טובים, לא כמו על חזקו של פרק, זה כבר עולה, המוזיקה כבר עולה, נגמר, איזה פרק יפה, פרק יפה, פרק מדהים, יפה, מאז שחזקו שחזר, לא באמת. הפסקת פרסומות, פאנל פודקאסט על תעשיית הפרסום, הפודקאסטים של 103 FM.